היום ה-82 למלחמה. צה"ל נלחם על מחנות הפליטים במרכז הרצועה וממשיך את ההתקפה בח'אן יונס כשבחוד שלה היחידות המיוחדות של חטיבת הקומנדו. כך זה נראה ממצלמות גוף של לוחמי יחידת אגוז. מבית לבית, מרחוב לסמטה, מפיר למנהרה, אלו לוחמי מגלן. וזוהי דובדבן בהתקפה משולבת עם שאר הכוחות של אוגדה 98 בצוותי קרב שמשתפים פעולה עם שריון והנדסה וחיפוי של חיל האוויר וחיל הים. המהלך הקרקעי מתרחב בימים האחרונים גם לחיר בת חוזעה, כפר עזתי סמוך לגדר המערכת בין ח'אן יונס לרפיח. הכפר נמצא מול קיבוץ ניר עוז, וממנו יצאו המחבלים שביצעו את הטבח בקיבוץ ב7 באוקטובר. בצפון הרצועה, שבוע אחרי שצה"ל הכריז על שליטה מבצעית בסג'איה, וכוחות גולני נסוגו ממנה, נכנסה לשכונה חטיבת המילואים מפתח. הלוחמים זיהו מחבלים עוברים בין מבנים, בין בתים מהם בוצע ירי לעבר כוחותינו, הם הכווינו כלי טייס שחיסלו את המחבלים. התקיפה גרמה לשורת פיצוצי משנה, דבר המעיד על מטענים שהונחו במקום במטרה לפגוע בכוחותינו. צוות הקרב של חטיבה 261 זיהה מחבלים שנכנסו לתוך רכב ונסו למחסן אמצעי לחימה. חיל האוויר הוזעק ותקף את המחבלים ואת המחסן. בשכונת דרג' תופח נלחם צה"ל בגדוד חמאס האחרון בצפון הרצועה שטרם הוכרע. מחבל שהחזיק בטיל נגד טנקים זוהה וחוסל בירי מטנק. מזכר כאן קודקוד חותך מיידי לפני שאני יוצא להתקפה. עבור. יוצא להשמדה, עבור. חטיבת הנחל מובילה את הקרב על השכונה ומקבלת סיוע צמוד מחיל האוויר. מזכר קודקוד. היטב קודקוד, המשך. יוצא להשמדה דחופה, זה חייב להיות רציף כדי שנוכל להרוג אותם. שני מחבלים עם RPG. מחבל רץ עכשיו דרום על מהצומת של ליד המבנים. אלו לוחמי גדוד 50 שפעלו באזור של פרדסים בפאתי השכונה ונתקלו במחבלים. הם יתרו בין עצי ההדר 5 פירי מנהרות ובורות שיגור רקטות, מחבלים שפתחו באש לעבר הכוח חוסלו. הצבא תקף הלילה כ-200 מטרות של חמאס ברחבי הרצועה.